מוריי ורבותיי, אני אגיד דבר תורה קצרצר. לכבוד הסיום מסכת. תסביר להם מה זה בבא בתרא. כן, מסכת בבא בתרא, המסכת הכי ארוכה בש"ס. יש שם קוף עין, אי דפים. הפרשה הכי ארוכה בתורה, גם יש בה קוף עין, אי פסוקים. חיי אברהם אבינו גם היו קוף עין. המסכת הזאת מורכבת מהרבה... קוף עין. המסכת הזאת מורכבת מהרבה פרטים והרבה דינים בחושן משפט. כל מי שהולך ללמוד עיינות, הלכות שכנים, צריך להיות בקיא מאוד במסכת הזאת. המסכת הזאת 175 דפים, בדרך כלל לומדים אותה במסגרת דף היומי בערך בחצי שנה. 175 דפים, 175 יום. הרב ברוך השם עשה אותה בשלושה חודשים. ברוך השם, ממש בלחץ, יושב שעות, יישר כוח לו, יישר כוח לרבנית שאומרת לו, לך לך מארצך, רק תשב תלמד בלי לה... אז זה דבר גדול, כי תדע לך, הרבה אנשים לא מצליחים. מכל מקום, הרעיון בעצם לעשות את הסעודה הגדולה הזאת מורכב מכמה וכמה סיבות ועניינים. הסיבה הכי גדולה זה מה שהגמרא אומרת, שצריך לעשות יום טוב. יום טוב ממש, מעיקר הדין, לא אומרים תחנון, ככה כותב הקף החיים. לא אומרים תחנון, אם עכשיו התפללנו מנחה סמוכה, לא אומרים תחנון. עד כדי כך זה נהיה יום טוב בגדר כזה, שזה כאילו חג באמצע החיים. חג באמצע החיים, יש שלושה רגלים, יש עוד חגים, סיום מסכת זה עוד חג. ובאמת רבי יוסף משאש כותב שבמרוקו היו עושים כל סיום פרק סעודה. עד כדי כך, כל סיום פרק, איך שהם מסיימים פרק, יש לך בבבא בתרא 9 פרקים, 10 פרקים, 10 סיומים היה צריך לעשות. זה כנגד, כן, זה כנגד הכל, ברוך השם, אריכות דברים ואריכות עניינים. עכשיו הרעיון הכתוב אומר, כי מכבדי יכבד ובוזי יקלו. הרבה אנשים, אין אדם בעולם שלא אוהב כבוד, אין כזה דבר. מאיפה אנחנו יודעים? הגמרא בתענית, דף כ"א, מספרת על חוני המעגל, שישן 70 שנה, כשהוא קם אף אחד לא זיהה אותו, אף אחד לא הכיר אותו. אף אחד לא הכיר אותו, אף אחד לא ידע ולא נהגו בו כבוד. חלשה דעתו, באי רבנן רחמי הלב ומת. מת. למה? אומר שם רבנו חננאל, כי אין לאדם, אדם שלא נוהגים בו כבוד, טוב לו מוות מחיים. וזה לא קשור לענווה, זה לא קשור כמה אתה ענב, זה לא קשור כמה אתה. כבוד זה חלק מהמין האנושי, מהנשמה שנצרכת. והקדוש ברוך הוא אומר, כי מכבדי אכבד. איך מכבדים את הקדוש ברוך הוא? כשבאים ועושים דברים כאלה, דברים לסעודה שלגמרה של תורה, בעזרת השם וכבוד הרב, מכאן אני רוצה התחייבות, שסיום מש"ס יהיה לא פחות מזה. בעזרת השם. בעזרת השם. בסייעתא דשמיא, אנחנו בדרך. סיום מש"ס, בעזרת השם, יהיה בעזרת השם לכבודה של תורה, וזה הגדר של כי מכבדי אכבד. אדם שמכבד. דבר נוסף, אדם צריך לדעת, וזה תמיד אנחנו בשיעורים תמידיים יחד עם הרב חיים, שכל אדם שמוציא לכבודה של תורה, כל דבר שאדם מוציא למען התלמוד תורה, כל דבר שאדם מוציא בשביל המצוות, זה לא מהחשבון הכללי. זה לא מהחשבון הכללי. לא משנה כמה יש לך, כמה אין לך, הכל לא קשור לחשבון. זה אדם צריך לשנן. עוד יותר, כותב רבי חיים מוולוז'ין בנפש החיים, שאם יבוא אדם וילעג על מי שעושה מצוות שלא לשמה. מה זה שלא לשמה? לשם כבוד, לשם צומי, להשיג משהו מהאנשים, להשיג משהו מהמשפחה, לשם לא משנה מה, לשם דרגות קצונה, כל אחד והשיגונות שלו. אומר, מי שיעיז לצחוק על אותו אדם שעושה מצוות שלא לשמה, הוא בכלל כופר ואפיקורוס ואין לו חלק לעולם הבא. עד כדי כך. אדם, למה? כי חז"ל אמרו, מתוך שלא לשמה בא לשמה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהמסלול, הדרגה, להגיע ללשמה חייב לעבור שלא לשמה. כשאתה לוחץ עליו וצוחק עליו, אתה בעצם עוצר אותו שלעולם הוא לא יגיע ללשמה, אז אתה מחטיא את הרבים. זאת אומרת, אתה הורס את ההחטאה הזאת. ולכן, לא משנה בשביל מה האדם עושה. סעודה, מסיבה, אדם מסיים, אדם לומד. העיקר שהאדם יושב ולומד ועמל בתורה, מנצל את זמנו לכבודה של תורה, זה הדבר הגדול ביותר שכל אחד ואחת צריכים לעשות. מעיקר הדין, היינו צריכים לבוא פה בטענה לעוד כמה כאלו שעשו סיומי מסכת ולא עשו כל כך, אבל ממנו ילמדו וכן יעשו,
ויהי רצון שנזכה לעוד הרבה הרבה סיומים ומסכתות וספרים אחרים וסיימם, לכבודה של תורה, ללמוד וללמד, וכל אחד ואחד בעזרת השם נזכה לשפע הרוחני והפרטי והגשמי שלו, כל אחד מתוך המסגר נפשו שהוא שם את עצמו, או שמשמיים שמו אותו, הקדוש ברוך הוא ישלח עזרו מקודש, ומציון יסעדו, שכל אחד ואחת בעזרת השם יזכו, שכל משאלות ליבם יתקיימו לטובה, אמן כן יהי רצון. אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו יזכילו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה. כן.